עכשיו אני אצא הסרטה. יהיה גם הסרטה, אני יודע. תראה, רציתי תמונות, זה אפשר לשלוח באינטרנט. בניגוד לסרטים, שזה מאוד כבד. מה זה עכשיו? איפה אנחנו? זה מערת הקשר. מערת הקשר. אני הבנתי מה שאתה הסרטת על וידאו? ועכשיו הבנתי את זה לזה. תמוד. אז למה זה נתקע? לא יודע, אולי המכשיר משהו. אתה יודע מה? יש לי עוד הרבה. אני צריך פעם לשלוח לך, יש לך את זה בבית או כבר לא? כן, יש לי הכל בבית. אני צריך לעשות פעם סדר, תאמין לי. הבעיה, אתה יודע מה הבעיה שלי? שהמצלמות, פעם זה היה סרט וידאו. היום, אחר כך הפך להיות קסטות, היום זה עדיף. יש לי המון... שלי הולך על דיסק. כן, היום המסלטות הולכות על זה. היום בכלל הולכות על כרטיס. כרטיס זיכרון. זה התחלה? קצת קשה, איפה החנות שלכם? עדיין באותו מקום בגלל מה זה נתקע? מה זה עכשיו? זה כאלה או שזה... לא, במקור. הווידאו שלך, הווידאו קלטות? לא, עכשיו זה DVD. גידונצ'יק, יש לך עוד קלטות וידאו? אני צריכה מכשיר קלטות וידאו. יש, אני לא צרפתי אותו. למה פנימה? אני חייבת. כל הילדים שלי גדול. אבל את לא העברת את הכל ל-DVD? לא. חשבתי שמכל מי ש-DVD, שאולי הוא לא צריך כבר את המחשב שלו יזרוק. מסתבר שהמון חבר'ה זרקו את זה. לא. את הוידאו. אני לא מבין. אתה רואה, הוא עושה דיסק אחד, ואפילו לא העביר את זה בינינו שם. היה עובר. חיים, אין לי זמן, אין לי זמן. דונצ'יק, תעלה את זה לאפליקציה שכל אחד יוכל להוריד לעצמו וזהו. תשמע,